שיר זה תורגם עבור Latin Songs Translated Tribe. שם השיר דרכי החיים. מבצע ויסנטיקו. דרכי החיים הן לא מה שחשבתי, הן לא מה שהאמנתי, הן לא מה שדמיינתי. דרכי החיים קשה מאוד לנוע בהן, קשה לצעוד בהן, ואני לא מוצא את המוצא. חשבתי שהחיים הם שונים. כאשר הייתי קטנטן, חשבתי שהדברים היו קלים בדומה לאתמול. שימי מודאגת הייתה עושה מאמקסים כבירים כדי להביא לי את כל מה שהייתי צריך. והיום אני שם לב שהדברים לא כך, כי הייתי מי נראה יפה מלעבוד, למען אחי ולמעני. וכעת, עם חשק הייתי רוצה לעזור לה, ולמענה אני נלחם עד הסוף, למענה אני אאבק עד מותי, ובזכותה איני רוצה למות, אף שלא תמות לי אמי, אך אני יודע שהגורל הוא כך.